באים לנמל תעופה בן גוריון. ברגע זה אנחנו מתקדמים לעבר הדיוטי פרי, הולכים לדפוק קניות. אני מעריך שאנחנו נקנה מסטיקים ושוקולד, קניות מרוכזות מאוד. לאחר מכן נעלה על המטוס, נמריא לרודוס, ומשם אני לא אחראי למעשה. שנות עבד אל-וואב, נמל תעופה זעיר, אנחנו בדרכנו לאוטובוס ומשם למלון. יאללה ברדק! שלום, כאן מדבר מדריך הטיולים חמי חיים. זה עתה עלינו לאוטובוס וכבר נתקלנו משהו מצחיק. אחד שאל את הנהג אוטובוס בחצי יוונית, חצי אנגלית, חצי עברית, כמה everybody נוסעים. זה טוב. Amos Robagadol.